טוב, אנחנו עסוקים בחלק ב' של הסוגיה המכונה קוראים לזה אהבה, ואנחנו ממשיכים בחיפוש אחר ההגדרה של האהבה, שכפי שלמדנו בפרק הקודם היא הכרחית כדי שנזכה לאהוב. אמרנו שההגדרה של האהבה מופיעה בשיר השירים. בפסוק חדשים גם ישנים דודי צפנתי לך, ושאלנו איך מחלצים הגדרה לאהבה מפסוק לא מובן כל כך. לשם כך אנחנו זקוקים לסיבוב קטן שבו אנחנו נספר סיפור ונמשיל משל. כשאני למדתי בבית הספר, יותר נכון הייתי בגיל בית הספר, צריך מאוד להיזהר כשאדם גם מדבר על עצמו, כי החפץ חיים אמר שאסור לבן אדם לדבר לשון הרע על עצמו, לכן אני רק ארמוז בדבר והמשכילים יבינו. הייתי הולך הרבה פעמים לבית הספר, וגם כשהייתי מגיע היו כאלה שחשבו שזה לא יום טוב עבורם. המקצוע שהכי שנאתי בבית הספר היה חשבון. מכמה סיבות. קודם כל, אני מפחד ממקומות סגורים. וכשאתה מסתכל על דף חשבון, יש שם כל כך הרבה סגור ומרובע, שזה עושה סחרחורת, זה מפחיד. חוץ מזה שחשבון זה דת, ואני כבר דתי מהבית, ואני לא יכול להאמין בשתי אמונות סותרות. אני זוכר כשהמורה לחשבון אמר, ילדים 2 ועוד 2 זה 4. אמרתי לו, למה? מה זאת אומרת למה? 2 ועוד 2 זה 4. אמרתי לו, למה? בוא נלך על 5. בוא נהיה ייחודיים. למה 4? הוא אומר לי, מה זה? כל ילד בעולם, תשאל אותו 2 ועוד 2, 2 ועוד 2, זה 4. אמרתי לו, זה אתה חושב. אני אומר 5. אבל כולם, אמרתי לו, אנחנו לא כולם. גם אמא שלי אומרת את זה. אנחנו לא כולם. אז אני אומר 5. אז הוא אומר לי, תפסיק, 2 ועוד 2, ככה. עכשיו, ככה זאת תשובה של דתיים. למה מניחים תפילין? ככה. למה לומדים תורה? ככה. למה לא עושים ככה? ככה. עם כמה ככה בן אדם יכול להסתובב. אז גם חשבון, בקיצור, שנאתי את החשבון, ושנאתי את נשא החשבון בבית הספר, שהוא המורה. והוא, על פי חוק כלים שלובים, השיב לי בכפליים. יום אחד, בסוף השיעור, שיעור חשבון היה בסוף היום, כשהמוחות כבר לא מתפקדים. ואז בסוף השיעור של החשבון, המורה קורא לי ואומר לי, אהרון, בוא הנה. באתי. הבאתי איתי את המחברת, הייתה לי רק מחברת אחת, לכל המקצועות, של החתימות הורים. אמרתי לו, בבקשה. אומר לי, לא צריך את המחברת. אמרתי, אז למה קראת לי? הוא אומר לי, תוריד את המסכה מהפנים כשאתה מדבר איתי. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, תוריד את המסכה, אני קלטתי אותך היום. אמרתי לו, אז תעדכן. מה התגלה? אז הוא אומר, תראה אהרון, אל תשחק משחקים. עד היום חשבתי שאתה לא לומד כי אתה סתום. אבל היום קלטתי שאתה לא לומד, לא בגלל שאתה סתום, בגלל שאתה מבין ב5 דקות הראשונות של השיעור את השיעור, ונהיה לך משעמם, ואין לך מה לעשות, אז אתה מפריע. עכשיו תראו, אני לא קניתי את הפתיון הזה. ניסו עליי את זה כבר בטיפת חלב, זה לא עבד. יש לך כישרונות ואתה לא מנצל אותם, שזה עוד סוג של כישלון. אמרתי לו, ומה יצא לך מזה? הוא אומר, תראה, אתה לא צריך להיכנס יותר לשיעורים שלי. אתה יכול ללכת החוצה, תרדוף אחרי יונים, זה היה לפני עידן הטבעונות. תרדוף אחרי יונים, תזרוק זה. תבוא בסוף השיעור, אתה ואני, 5-10 דקות, אני מלמד אותך את כל מה שלימדתי בכיתה, אתה הולך הביתה מרוצה, ואני הולך הביתה שמח. מה דעתך על ההסדר הזה? אמרתי לו, וכמה אבא שלי משלם לך? אז הוא אומר לי, תראה, אם אתה כבר מערב הורים, אז תרשה לי לספר לך משהו על אבא שלך. אתה יודע שבאספת הורים הראשונה בלבד של השנה, אבא שלך הגיע. ואז אמרתי לו, תראה הרב לוי, אתה תלמיד חכם, חבל על כל רגע של בזבוז זמן בשבילך. אתה לא צריך לבוא יותר. אם יהיה שינוי, נשמח לעדכן. ואתה יודע שלא התקנתי כי לא היה שינוי.
אמרתי לו, אז למה אתה רוצה ללמד אותי? אז הוא אומר לי, כי קלטתי אותך. עכשיו, אני לא קלטתי אותו. אמרתי לו, אני צריך לחשוב על זה. הלכתי הביתה. האמת, ב5 דקות הראשונות מבית הספר הביתה חשבתי על זה, אבל אחרי זה הגיעו דברים מעניינים יותר, ועד למחרת היום, בסוף יום הלימודים, כשהמורה קרא לי ושאל אותי מה התשובה שיש לי לתת לו, בכלל לא זכרתי על מה דיברנו, ואמרתי לו תשובה על מה. והוא נפגד עם כן נשמתו ואמר לי, אתה לא מתבייש? אני בא לעזור לך וזה מה שאתה עושה? אתה לא זוכר שדיברנו אתמול? ונזכרתי. והאמת, זה נדיר, אבל ריחמתי עליו. אמרתי לו, בסדר, שכחתי, אני מוכן לנסות, אבל אם לא מעניין אותי, אני הולך. הוא אומר לי, גם אני. ואני אהבתי את גם אני. אמרתי לו, אז תתחיל. וככה חודש ימים, כל יום אחרי השיעור, אני לא הייתי לומד, אחרי השיעור אני יושבים 10 דקות, רבע שעה, הוא היה מלמד אותי, והייתי הולך הביתה. אחרי חודש שהוא עושה לי את התרגיל הזה, אני לא יכול להצביע על הנקודה. אבל אם אחרי חודש שלמדתי איתו, מישהו מחבריי הטובים בכיתה שהיו שותפים לפשע שלי, היו חושבים לומר מילה לא טובה על המורה לחשבון, הייתי מצרף מחשבתם הרעה למעשה. כלומר, מבחינה עובדתית, מדעית, האיש הפך אותי מבחינה רגשית. משונא לאוהב. השאלה היא, מה הוא בדיוק עשה? וזה מפתה לענות, כי זה נשמע פשוט, אבל זה לא. כדי להסביר מה הוא עשה, אנחנו צריכים משל. נניח בן אדם, איש מצליח, בעל מפעל, יש לו 10 עובדים, מייבא חומרי גלם, מייצר, מייצא, איש עסוק מאוד, והייתה לו ישיבת צוות היום, וב-11 בלילה הוא מגיע הביתה ורואה בית הפוך, ואישה ישנה. שזה מחזה מאוד נדיר. עכשיו, אשתו היא גם אישה מאוד מצליחה. היא מנהלת במשרד עורכי דין, למעשה כל העורכי דין עובדים אצלה. היא מנהלת אותם, והיא מוצלחת כישרונית, מנהלת ביד רמה. בעיה היא שהיא שייכת לעדה שנמצאת בסכנת הכחדה, על פי אונר"א, ולכן קשה מאוד למצוא אנשים מן הסוג שלה. אחד המאפיינים של העדה הזאת זה שאם היא תקום מחר בבוקר ותראה שהבית הפוך, לא קרה כלום. היא לוקחת אוויר, לא מגיעה לעבודה ומסדרת את הבית. כי סדר זה לפני הכל. עכשיו, הוא מכיר את התכונה העדתית הזאת, והוא מבין שמחר הולכים לפטר את אשתו, אלא אם כן יבואו גמדים. מדוע? כי היא תקום בבוקר, והיא תראה שהבית הפוך, והיא תישאר בבית, והיא לא תלך לעבודה, וזה כבר קרה לה פעם אחת, והיא עכשיו על תנאי. דהיינו, מחר היא מפוטרת טלפונית, אבל הוא אוהב אותה. אז הוא מפשיל שרבולים, במשל, ומבריק את הבית. מבריק במונחים של גברים. בבוקר ב5:30 הוא כבר על הרגליים, והוא יושב בסלון, מכין לה כוס קפה, שם עוגה בצד, וממתין להופעת המטוס. כי הגברים יש להם טבע שהם לא אוהבים שהפרי יתלכלך. הם אוהבים לתפוס אותו בעודו בכפו יבלענה. אז הוא ממתין שהמקם יפגוש באובייקט, והוא נמצא שם כדי לקבל את התמורה. אשתו קמה, תשבת בסלון, מסתכלת ימינה, מסתכלת שמאלה, אין קליטה, אין תגובה. הוא רואה שהאישה לא מגיבה, מתחיל להזיז שולחן, להזיז כיסא, ואז היא אומרת לו, תגיד, קרה משהו בלילה שאני לא ראיתי? מה אתה מזיז? הכל במקום. אז הוא אומר, לא, עכשיו מהזווית שאני יושב, אני רואה שאתמול ב-11 בלילה, כשחזרתי הביתה גמור וחשבתי עלייך, והברקתי את הבית, תחת השולחן שכחתי לנקות. אז היא אומרת לו, תשב, גם תחת הספה ובמטבח לא ניקית. אז הוא אומר לה, אז ראית? היא אומרת לו, למה, מה אתה חושב שאני עיוורת? אני יודעת איך השארתי את הבית אתמול בלילה, וכבר חשבתי שאני אהיה מפוטרת היום. אז ראית? והוא נפגע, גברים הם אנשים לא פגיעים בכלל, רק לפעמים. הוא נפגע עד עמקי נשמתו. אז למה את לא אומרת איזו מילה טובה? ואז נהיה עוד יותר שקט. למה כשאישה כותבת נאום, היא זקוקה לריכוז. עכשיו, את הנאום אפשר למצוא בגוגל, הוא מתורגם לכל השפות,
והוא מיועד לגברים ולנשים כאחד, אבל הוא כתוב בלשון נקבה בדרך כלל. והיא אומרת לו בערך כך: בעלי היקר והנכבד באדם, אביר חלומותיי על הסוס הלבן, שאני מודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא ברא אותי בעולם שאתה נמצא בו. תתעורר בן אדם. על מה תודה? שוויון בנטל לא מתחיל בפוליטיקה, מתחיל בבית. יום אחד אני מנקה, יום אחד אני מנקה, יום אחד אני מנקה. אם יש לך כוח לשבת פה 25 שנה ולשמוע, יום אחד אני מנקה, ואחרי 25 שנה, יום אחד האביר ירד מהסוס ומרח את הלכלוך בבית, וב5:30 בבוקר הוא כבר יושב ומחכה שאני אגיד לו תודה. על מה? עכשיו תראו, הקדוש ברוך הוא חותם על הנאום שלה, יש תקדים מגן עדן כבר. אבל אני בצד שלו. אתם יודעים למה? אני לא רוצה לפגוע בה, אבל אם היא חושבת שהדימוי העצמי של בעלה ממתין כעני בפתח לתודה שלה כדי לבנות את עצמו, היא טועה. הוא את הכבוד שלו לא צריך ממנה. הוא מקבל את זה מחברים שלו, מהמתחרים שלו, מהשותפים שלו. אתם יודעים מה מפריע לו? איך היא לא רואה מאיפה זה יצא, מאיפה זה בא. עזבי אותך מהניקיון. ניקיון זה עניין טכני, אבל בואי נדבר כרגע על נתונים יבשים. אתמול בלילה חזר גבר הביתה עייף. הוא לא הלך לישון, הוא ניקה את הבית, למרות שבשביל גברים זו עבודת פרך, לפחות על פי היהדות, והוא לא חשב על עצמו וחשב על אשתו. זה הכל. חשבתי עלייך אתמול בלילה גם כשהייתי מחוסר הכרה. למה את לא רואה את זה? את לא מבינה מזה שאני אוהב אותך? עכשיו, זה פלא עצום שאישה לא קולטת את זה. אותי לימדו לפני שהתחתנתי שאישה היא כמו עטלף. ממש, אחד לאחד, חוץ מהכנפיים. היא רואה בלי עיניים. זאת אומרת, אם אתה חושב, אם אתה בונה על זה שתעשה והיא לא תראה, עדיף שלא תעשה. זה מקם. איך היא לא קולטת את הנקודה הזאת על המקם של האהבה שלי אליה? זה מה שמטריד אותו. והתשובה? הגדרת האהבה. אהבה היא רגש. זה נכון. אבל אתם זוכרים שבחלק הקודם, כשאתם אמרתם שאהבה היא רגש, אמרתי, אבל גם כעס הוא רגש, וגם רחמנות זה רגש, וגם אכזריות זה רגש. אז מה מבדיל רגש מרגש? כאן אנחנו מגיעים אצל חכמי ישראל, חכמי המוסר, שהם מלמדים אותנו כוחות הנפש שלנו, המידות שלנו, הרגשות שלנו, הם לא יוזמים, הם מגיבים. הם משיבים, הם לא יוצרים. הם נפעלים ולא פועלים. פירוש. אני כועס כי, אני מרחם כי, ואני אוהב כי. לכן, אם נרצה להגדיר רגש, נצטרך לחפש מהו אותו כי, שכשהוא מתקיים, התוצאה היא ההרגשה הזאת. למשל, אמרנו פעם רחמנות. יש אנשים שכל חייהם לא תתעורר בהם מידת הרחמים. מדוע? כי הם אנשים רעים? לא. כי כדי שיתעוררו רחמים בליבו של אדם, אנחנו זקוקים לנתונים שיעוררו את רגש הרחמים. כדי שיתעוררו רחמים, מה החושים שלנו צריכים לקלוט מהמציאות? רחמים. אי צדק, אתה אומר. מצוקה. סבל. אוקיי, אז בואו נחבר את שני הדברים יחד. כדי שרגש הרחמים יתעורר, יש מצרך בסיסי אחד שאנחנו מחויבים שיתקיים. שהאדם שומע או רואה או מקבל מידע על סבל של מישהו. אם אין סבל בעולם, אין רחמים. מי שלא ראה אנשים סובלים, או בעלי חיים סובלים, זה לא משנה. מי שלא ראה יצור חי סובל, לא טעם רחמים מימיו. הנקודה היא שזה לא מספיק, כמו שאתה אומר. כי הרי ראינו אנשים סובלים, ולא על כולם אנחנו מרחמים. לכן, ברור שצריך חוט נוסף לחבר לסוללה, כדי שהעסק ידלק. מה, אני מרגיש כסבל? כמובן, זה קשור לסבל.
לא בהכרח, מישהו יכול לסבול, וכמו שכבודה אמר, אני לא מרגיש את הסבל שהוא סובל. אני יכול לסבול ולמות. אז זה נקרא שאני לא רואה אותו. סבל הכוונה שאני מזדהה עם העובדה שהאדם סובל, אבל זה לא מספיק. צריך גם צדק. כאשר אנחנו רואים אדם סובל, ואנחנו החלטנו בצורה שרירותית, סובייקטיבית, שהסבל הזה לא מגיע לו על פי אמת המידה של הצדק שלנו, החיבור של אי צדק וסבל מעורר הרגשה שהאנשים קוראים לה רחמים, ומרגע שהחוטים התחברו היא בלתי נשלטת, היא לא בחירית. אנחנו לא יכולים לא לרחם כשאנחנו רואים חוסר צדק וסבל. איך אפשר להכניס את הרחמים לקופסה? על ידי שאנחנו מנתקים את אחד החוטים. למשל, אנחנו רואים את דוד יוצא מהבית ב7 בבוקר עם פרצוף של 9 באב, ואנחנו שואלים אותו לפני חנוכה, למה הוא עם 9 באב? היו כמה חגים בדרך, מה קרה? אז הוא מספר, לא שמעת מה קרה ליעקב מהפינה של הירקות? בן אדם בריא, חזק, תראה איך הוא נראה. ואז משה אומר לדוד, שהוא נשמה טובה, משה, אומר לו, ובגלל יעקב מהירקות, אתה נשאר ב9 באב. אתה יודע מי זה יעקב מהירקות. יצחק שנסע לחול וחזר הביתה וראה שעשו לו חנוכת בית בלי רשות. מי? יעקב מהירקות, מהפינה של הירקות. וזה שגנבו לו את המכונית בלילה החדשה עם הניילונים, מצאו אותה בבית של יעקב מהירקות. אז הוא אומר לו, לא נכון, לא נכון. באמת? באמת? מגיע לו. איך מתו הרחמים? איך הם חזרו לקופסה? התנתק החוט של הצדק. או הפוך, אתה רואה בן אדם סובל, ולא מגיע לו, כי הוא בן אדם טוב. ואז אתה שואל מישהו, תראה, למה הוא עם כיסא גלגלים? אז הוא אומר, היו אצלו בביקור בביטוח לאומי בשביל הקצבת נכות. בסדר. למה אין רחמים? אבל לא על כיסא גלגלים. כי זה לא אמיתי, הוא לא סובל. כלומר, כאשר אחד משני החוטים מתנתקים, הרחמים נעלמים. מה שמתניע את הרגש, שם נמצאת ההגדרה. הכעס. מה מעורר כעס? לכל אחד מאיתנו יש דימוי עצמי, שנבנה בעמל, מהמחמאות שההורים נתנו או לא נתנו, מהמחמאות, או יותר נכון, מההערות שהמורים נתנו ומהמחמאות שלא נתנו. מהרבה דברים נבנית הזהות שלנו, הדימוי שלנו. אז נניח שאדם בנה דימוי עצמי בין 0 ל-10, 9.5. שלפי דעתו זה 12.25, רק שזה גם לא קיים במלאי, וגם הוא ענב, וגם הוא מעדה שחוששת מעין הרע, אז הוא אומר רק 9.5. שלא יקנו. עכשיו, אדם של 9.5 שהולך לבנק ועומד בתור רבע שעה, בפנים מתרחשת תסיסה כמו בחבית יין. למה? 9.5 לא עומד רבע שעה בתור. 9.5 זה מישהו שבאים לקחת ממנו את הצ'ק עם לימוזין של VIP כדי להפקיד. אני צריך לעמוד 9.5 לחכות בתור רבע שעה? למה יש פה רק פקידה אחת? שיביאו עוד פקיד. ואז מגיע התור שלו, ונכנס מישהו עם הרבה ברזלים על הידיים והצוואר לתוך הבנק, ונעמד לפניו. והוא לא בחמוש, אז הוא נותן לו מכה בכתף ואומר לו, אדוני, התור מתחיל משם? אז הוא אומר לו, שתוק, שתוק, תסתובב, יאללה, יאללה, מהר. אתם יודעים מה קורה בפנים? משם התחיל המפץ הגדול. הוא מתפוצץ בפנים, איזה אנשים יש חוסר. אתם יודעים למה הוא כועס? אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה לעשות לאדם שטיפח במשך שנים דמיון של 9.5 שעושים לו ככה? ככה זה 2. ככה לחתול לא עושים. אתה כלום, 0, תסתובב. אתם יודעים מה זה לקחת מבן אדם דימוי עצמי שהוא בנה במשך שנים? זה לגזול ממנו 3/4 מהאישיות שלו. הגזלה הזאת מעוררת רגש אוניברסלי אצל בני אדם שמוגדר ככעס. כעס הוא רגש שמתעורר כתוצאה מן ההפרש של מה שאני חושב על עצמי ומה שאתם חושבים עליי. כל מפגש
שמייצר הפרש כזה, גודל ההפרש. ותזמונו קובע את גודל הכעס ואת איכותו. והאהבה. אהבה זה גם רגש שמתעורר רק בדרך אחת. כשאני מקבל מהזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. אני חוזר שוב, אני משתדל לדייק במילים. רגש האהבה מתעורר כשאני מקבל מן הזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. ועכשיו נסביר. יש ילדים שכשההורים שלהם יהיו זקנים ויזדקקו לעזרה, מאוד כדאי שיפנו לסוכנות סיעוד, כי הילדים שלהם לא יהיו שם כדי לעזור להם. למה? כי הילד שלהם, וזה לא משנה אם זה נכון או לא, זה משנה מה הוא מרגיש, הוא מסתובב עם תחושה שההורים שלו אף פעם לא חשבו עליו, שתמיד הם חשבו רק על עצמם. כשהם נסעו לחול, הם חשבו על עצמם. כשהם התגרשו, הם חשבו על עצמם. כשהם הלכו בערב לבלות במקום לשבת שעה עם הילד, הם חשבו רק על עצמם. הם לא נתנו לי את מה שמגיע לילד. הם לא נתנו לי את מה שהורים צריכים לתת לילד. ולכן אין מה שיעורר בו אהבה אליהם. כי אהבה זה רגע שמתעורר כשאני מקבל יותר ממה שאני חושב שמגיע לי, ולא פחות. לעומת זאת, יש ילד שגם אם הוא יהיה חולה פרקינסון בגיל 80 ואמא שלו בת 110, הוא לא ייתן לאף אחד לטפל בה, חוץ ממנו. למה? כי כשהוא היה ילד, הוא התעורר לילה אחד ב2 לפנות בוקר במיטה כשהוא מרגיש שמישהו נוגע בו, והוא פותח את העיניים ורואה את אמא שלו, לוקחת את השמיכה שלה ומכסה אותו. והיא ישנה כשכותונת לעורה על מיטה בצד קופט מקור, והוא רואה את זה. הילד הזה מסתובב בעולם עם הרגשה שיש לו אמא שנתנה לו יותר ממה שאמא צריכה לתת לילד. ההפרש הזה מעורר בו רגש ייחודי שנקרא אהבה. אגב, הקשר של אדם עם האלוה הוא אותו דבר. יש אנשים שאומרים, יש אהבה לקדוש ברוך הוא, יש אהבה לאיש ואישה, ויש אהבה לילדים. מעניין, על כעס לא אומרים את זה. יש כעס על הקדוש ברוך הוא, יש כעס אחר על האישה, ויש כעס אחר על הילדים. זה תמיד אותו שריר. רגע, מתי אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא? קודם כל צריך להאמין שהוא קיים. מי שיש לו הקדוש ברוך הוא בחיים, והוא מרגיש שהשם נתן לו יותר ממה שמגיע לו, הוא אוהב את השם. מי שמסתובב בעולם עם הרגשה שהשם לא נותן לו את מה שמגיע לו, חס ושלום לקח ממנו את מה שמגיע לו, הוא כועס על השם. ואותו דבר בין איש ואישה. אישה שמרגישה שבעלה מעניק לה יותר ממה שהיא חושבת שמגיע לה, ההפרש הזה קוראים לו אהבה. אלא שיש כוכבית. הייתה אצלי מישהי בהרצאה, ושאלה אותי שאלה שבגללה הוספתי כוכבית להגדרה, למרות שככל יתווספו כוכביות להגדרה היא חלשה יותר, אבל כוכבית אחת זה בסדר. היא אמרה לי, ומה עם עוף בשקל? מה? עוף בשקל. אמרתי לה, מה עוף בשקל? היא אומרת לי, יש מבצע בסופר, עוף בשקל. אמרתי לה, מה הסופר קשור לאהבה? אמרה, ועוד איך קשור? כשאני הולכת לסופר והסופר נותן לי עוף בשקל, זה יותר ממה שאני חושבת שמגיע לי, כי למרות שהעוף מפלסטיק הוא אמור לעלות יותר משקל. אז למה אני לא מתאהבת בסופר? תשובה, כי את אישה חכמה, ואת מבינה שאין ארוחות חינם. אם נתנו לך עוף בשקל, את ה-29.90 יגבו ממך בקופה. זה חוק כלים שלובים, אל תדאגי. אגב, המבצע הזה קורה גם בבית, בין בני זוג. האויב הכי גדול, תשאלו, של היופי, זה הזמן. הזמן אוכל את היופי. לכן, אדם שעוזב אישה ב7 בבוקר ומוצא אותה בחזרה ב7 בערב, בעניין היופי יש שינוי, כי הזמן עושה את שלו. עכשיו, זה לא שהאישה סובלת מדימוי עצמי נמוך, היא חושבת שהיא אישה יפה, אבל גם אישה יפה יודעת מתי היא יותר יפה ומתי היא פחות. והיא יודעת שב7 בערב זה לא 7 בבוקר. הבעיה היא שכשהוא חוזר ב7 בערב מהעבודה, הוא נכנס עם חיוך ענק על הפנים ואומר לה, וואו, איך את יפה הערב.
אז היא אומרת לו, למה? מה אתה רוצה? עכשיו תראו, אני בדקתי בהרבה שפות. יש כשל תחבירי במשפט. וואו, איך את יפה. למה? מה אתה רוצה? העיקר חסר מן הספר. אתם יודעים מה העיקר? עוף בשקל. היא אומרת לעצמה, אני אישה יפה, אבל החיוך הזה לא מתאים למה שהוא רואה ממול עכשיו. יש כאן הפרש, ואין ארוחות חינם. הוא בטח רוצה לצאת הערב עם חברים שלו. מה אתה רוצה? אבל הוא לא אומר כלום. הוא אומר, באמת את יפה. אז היא אומרת לעצמה, אל תאמיני לו, גברים הם שקרנים מניפולטיביים, תמתיני, כי את תאמיני לזה בסוף, ואז תגיע הבקשה. אבל זה לא קרה. למחרת, הוא חוזר הביתה ב7 בערב, עם אותו חיוך על הפנים, והיא נראית אותו דבר כמו אתמול פחות יום, והוא אומר לה, וואו, איך את יפה? ואז היא שואלת אותו, למה, מה אתה רוצה? כי היא מבינה שמדובר כבר בקמפיין. זאת אומרת, הוא בטח רוצה לנסוע לאומן עם החברים שלו, לא לשבת בקפה. יש אנשים שמגלים שזה לא היה מבצע, אתם יודעים מתי? כשמי שכל החיים נתן להם יותר ממה שהם חושבים שמגיע לאמת. ואז הם מגלים שהם חיו, אתה תמתין, שהם חיו ליד בן אדם, שכל החיים אמר להם, וואו, יותר ממה שהם חושבים שמגיע להם, ולא חיכה בסוף, לא אומן ולא בית קפה. הוא התכוון לזה. אתם יודעים מה קורה באותו רגע? מתפרץ נחשול אדיר של אהבה לאדם מת. זו טרגדיה. אהבה זה רגש שמתעורר כשאני מקבל מהזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. ההרגשה הזאת שאני חווה, זו אהבה. כשאני חווה הרגשה כזאת, אני מעניק, אני מוותר, אני מבטל את רצוני, אני חפץ להיות בקרבתו של הנאהב. כל מה שאמרתם הם סימפטומים שמתרחשים כאשר אני מרגיש רגש שנקרא אהבה, שמתעורר על ידי חוטים שנקראים קיבלתי יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. וזה נכון בין הורים וילדים, זה נכון בין אדם לאלוהיו, וזה נכון בין איש ואישה. השאלה היא, מה באשר לבן אדם שחושב שהכל מגיע לו? אתם יודעים מה העונש שלו? אבי מורי אמר לי פעם, אתם יודעים מה העונש של אדם כזה? הוא כבר נענש. הוא לעולם לא יזכה לאהוב. הוא לעולם לא יגיע לאותו מקום שבו הגוף והנשמה מקבלים את מזונם. הוא לעולם לא יחווה בזוגיות שגרה של תענוג. הוא יפסיד את עולמו בגלל שהוא חושב שהכל. מי שחושב שהכל מגיע לו, כל מה שיתנו לו במקרה הטוב, זה סוף סוף מישהו יודע מה אני שווה באמת. זה עדיין לא מגדיר את התחושה של האהבה. תחושות אי אפשר להגדיר. למה? אפשר להגדיר? כבודו הביא את שיר השירים. אנחנו נגיע לשיר השירים. יש, ומתאר את הבחור. אני אסביר שוב. תחושות ניתנות להגדרה על ידי דימויים, על ידי הסימפטומים. אני מגדיר את התחושה לא על סמך תופעות הלוואי שלה, אלא על סמך המניע שלה. זה לא מניע של הכרת הטוב? מה? ההגדרה הזו? הכרת הטוב היא תולדה. ההגדרה, אני מכיר שקיבלתי יותר ממה שאני מגיע לי, מתעורר ברגש של אהבה, שמוליד צורך להכיר טובה למי שנתן לי את זה. אגב, לא אצל כולם. אבל רק רגע, תרשו לי להתקדם. תרשו לי להתקדם. גם ככה זה מורכב מדי. כשאדם חושב שהכל מגיע לו, הוא לעולם לא יוכל להרגיש שהוא קיבל יותר ממה שמגיע לו. ואם המרגיש יותר ממה שמגיע לו הוא רגש האהבה, הוא לעולם לא יאהב. בדרך הזאת אנחנו יכולים להתקדם אל החיים שלנו. אמרנו בתחילת השיעור הקודם, אם האהבה היא משאת נפשו של כל נברא, למה כל כך מעטים נושאיה? תשובה. אנחנו חיים בדור שכמעט כל אדם חושב, חוץ מאיתנו שאנחנו צדיקים, כמעט כל אחד חושב שהכל מגיע לו.
זה מתחיל מחדר לידה. פעם ילדים היו שמחה, ככה שרו במזמורים, לפני אלפי שנים. מאז הייתה התפתחות. היום כבר לא נולדים ילדים. לא נולדים. היום איך שהוא נולד, אוטומטית הוא מקבל שדרוג לנסיך. עכשיו, יש משמעויות נרחבות לשינוי הסטטוס. מיטה וחדר שינה של נסיך לא זהים לגמרי למיטת תינוק, של תינוק עלוב נפש. אתם משווים עגלה של תינוק לחללית של נסיך? זה שעות נוספות. עכשיו, מה קורה כשהנסיך הזה, שהוא מרכז חייהם של המשרתים, גדל? והוא חוזר הביתה ושומע שהמשרתים חוזרים מהעבודה כדי לשלם את מה שצריכים להחזיק את הנסיך, ועל מה הם מתווכחים? מי ייקח מחר את הנסיך לחוג? כלומר, הוא חי בבועה שהוא מרכז העולם. וההורים שלו עוזרים לו להרגיש את זה, כי אם המורה אמר לו משהו, הם ילכו לצעוק עליו. ואני לא אומר שזה לא נכון. אני אומר, זו תופעת הלוואי של הנסיכות. אני הכי חשוב. אפילו ההורים שלי עובדים אצלי. ואז הוא גדל עוד קצת, מגיע לבית הספר, וכיוון שהוא מאוד חשוב, מצרפים אותו למועצת התלמידים שמסבירה למורים שלמרות שמבחינה ביולוגית אנחנו פחות זמן במלון, דעתנו לא פחות חשובה. ואז יש מועצת הסטודנטים. ואז הוא גדל. עכשיו, מה קורה לנסיך כשהוא נהיה גדול? איך קוראים לו? מלך. מלך. קראת הרבה סיפורים. יורש העץ. קוראים לו מפלצת. כן, כן. אדם שגדל בעולם, שכולם משדרים לו שהרצון שלו הכי חשוב כל עוד הוא לא פוגע ברצונות של אחרים, הוא גדל עם תחושה של מגיע לי, של חברה למימוש זכויות, של תתבע את מה שמגיע לך, של אל תוותר על שקל, שלא יוציאו אותך פרייר. ואז הוא מחפש אישה. אין לה סיכוי. היא עומדת מול מפלצת של מגיע לי. אין לה סיכוי. תטפס על האברסט, היא לא תצליח להביא אותו להרגשה שהוא קיבל יותר ממה שמגיע לו, כי עצם העובדה שהוא פרס חסותו עליה, זו טובה גדולה שהוא עשה לה, כי בלעדיו מה היה חייה? לא היו חיים. הגאווה גירשה את האהבה. כי אהבה חיה רק במרחב שבו יש אנשים שמרגישים שהם מקבלים יותר ממה שהם חושבים שמגיע להם, והגאוותן הורג את היכולת הזאת. אי אפשר לרצות אותו. זה מגיע לו. השאלה היא, למה יש גאווה? והתשובה היא, כי אין ענווה. הענווה היא תנאי הכרחי ליצירת מצע לצמיחת רגש האהבה. זו נקודה ראשונה. תכף נעסוק במה זה ענווה, אבל זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה. יש אנשים שחושבים, בחשיבה ראשונית, כשהם שומעים את מה שאני אומר, כשאני מקבל מהזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי, הם מיד מסתכלים על משקל ובודקים כמה מגיע לי וכמה קיבלתי. כמותית. אבל יש עוד משתנה אחד שיכול לטרוף את כל הקלפים. זה לא מה קיבלתי ולא כמה קיבלתי. לא פחות חשוב זה ממי קיבלתי. חמי עליו השלום היה לוחם באצ"ל. בבית שלו הייתה תמונה של בגין. עכשיו, כשאני הכרתי אותו, בגין כבר נפטר. וכשהייתי רוצה להרגיז אותו, וזה קרה לא מעט, הייתי אומר לו, תגיד, מה אתה תולה תמונה של בגין? לא שלא כיבדתי את האיש, אבל רציתי להרגיז. תגיד, מה אתה שם תמונה של בגין פה? מה בגין נתן לך? כל החברים שהיו איתך, תראה לאן הגיעו, ואתה? כלום לא נתן לך. טלפון. ראיתם פעם איך נאס"א שולחת חללית? הספירה לאחור, המבעירים, בשידור חי. זה בדיוק מה שרציתי לראות. וזה היה מתחיל לתסוס
וכשהחללית הייתה משוגרת, הוא היה אומר לי, אתה מדבר? מה אתה עשית בשביל המדינה? אתה יודע מי זה בגין? אתה יודע מה זה להיות ליד בגין? בגין לא נתן לו כלום, הוא נתן לו להיות לידו. וכל החיים הוא חי בזה. מה זה להיות לידך? זה כלום. יש אנשים שהיו אצל הנשיא, יש להם סיכה, בתכריכים הם רוצים שישימו את זה. מה זה סיכה? קונים בסין. המשלוח עולה יותר מהסיכה. זה לא הסיכה, זה מה היא אומרת. זה ממי קיבלתי אותה. לכן לא מספיק ענווה. כדי שתפרח אהבה, צריך ענווה כדי שתהיה אפשרות לקבל יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. אבל צריך גם כבוד לנותן. כי ככל שנכבד את הנותן יותר, המעט שלו יהיה יותר ממה שאנחנו חושבים שמגיע לנו. לכן כותב הרמב"ם בהלכות אישות, זה רמב"ם מפורסם מאוד, ביד החזקה בפרק ט"ו, וכן ציוו חכמים שיהיה אדם אוהב את אשתו כגופו ומכבדה יותר מגופו. אז כולם מסבירים, אתה לא יכול לאהוב מישהו יותר ממה שאתה אוהב את עצמך, אבל לכבד מישהו יותר ממה שאתה מכבד את עצמך, אתה יכול. אתה שותה בבית כוס חד פעמית, אבל כשמגיע אורח, אתה שם כוס זכוכית. זה הסבר אחד, שהוא נכון, אבל יש הסבר קצת יותר עמוק. אם תכבד את אשתך יותר ממה שאתה מכבד את עצמך, אתה מהר מאוד תאהב אותה כמו שאתה אוהב את עצמך. כי הכבוד מאפשר לאשתך להעניק פחות, ואצלך מיד זה כבר יותר ממה שאתה חושב שמגיע לך. אגב, הרמב"ם את הנקודה הזאת מזכיר גם לאישה. וכן ציוו חכמים על האישה, שתהא מכבדת את בעלה ביותר מדי. פה יש חומרה, אבל זה לא בגלל, זה בגלל הנכות של הבעל. לכן ציוו חכמים, כן, על האישה, שתהא מכבדת את בעלה ביותר מדי. ויהיה בעיניה כמו שר, או מלך, או בגין, לשון הרמב"ם. זאת אומרת, לא, את לא חייבת. זה לא מגיע לו. זה לא מגיע לו. הוא בגין. את צודקת. אבל תקשיבי טוב. זה לא בשבילו, זה בשבילך. אם בעלך יהיה מלך, אם הוא יקנה לך סיכה, את תלכי איתה כל החיים. כי הוא חשוב בעינייך. החשיבות שאנחנו מעניקים לנותן, יש לה משקל עצום על התוצאה אם קיבלתי את מה שמגיע לי או פחות או יותר. ההוכחה, הגיעה אל האישה בסוף הרצאה ואמרה לי, שמע, כל מה שאמרת זה יפה מאוד, אבל אצלי זה לא עובד. שזה בעצם אומר שההרצאה שלך היא כישלון טוטלי. כי אין דבר כזה, אני יוצא מן הכלל, או שזה נכון או שזה לא נכון. אמרתי לה, ולמה אצלך זה לא עובד? אז היא אומרת לי, תראה, אני יש לי בעל, אני מאחלת לכל אישה בעולם בעל כזה, אני יוצא את הירח, הוא יוריד לי. הוא מעניק לי כל החיים. הרבה יותר ממה שאני חושבת שמגיע לי. אני לא אוהבת אותו בגרוש. אמרתי לה, והוא פה? היא אמרה לי לא. אמרתי לה, ואני יכול לדבר חופשי? היא אומרת, בוודאי, גם אם הוא היה פה. אמרתי לה, נכון, בעלך, חלול. חלולים. זאת אומרת, יש אנשים שכשחילקו את החוכמה, הם היו במילואים וקיבלו קצת, הוא עוד לא נולד. היא אומרת לי, זה הוא. איך אתה יודע? אמרתי לה, רואים? איך ייתכן שבעלך נותן לך יותר ממה שאת חושבת שמגיע לך, וזה לא מתניע בך את רגש האהבה? כי בעלך הוא אפס. וכשאפס נותן את הירח, זה אפס. אין לזה שום חשיבות. כי הוא אפס. בוודאי שהוא ייתן את הירח האפס הזה. כי אם את זה הוא לא ייתן, אז כלום הוא לא שווה. אז לפחות שיעשה משהו מועיל. כבוד וענווה הם שני החוטים שמתניעים את רגש האהבה. הם מאפשרים לי להרגיש
מהר יותר ובעוצמה גבוהה יותר שקיבלתי מהזולת יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. השאלה היא, אם אין אהבה, זה בעצם מלמד שאין ענווה ואין כבוד. שיש בוז ויש גאווה. והשאלה היא, למה בדור שלנו אין ענווה ואין כבוד? כפי שטענה אתמול נשיאת בית המשפט העליון. למה לא מתנהגים בצורה מכובדת גם לאלה שאתה חולק על דעתם? למה אין כבוד וענווה? אבל ברור שאם אין כבוד וענווה, זה לא פלא שיש 33% מן הזוגות שמתגרשים. הפלא הוא שעדיין יש 67% שלא מתגרשים. למה אין ענווה וכבוד? בזה נעסוק בעזרת השם בחלק השלישי. עד כאן להיום.